פרק כ"א. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, שים פניך דרך תימנה, והטף אל דרום, והנבא אל יער השדה נגב. ואמרת ליער הנגב, שמע דבר אדוני. כה אמר אדוני אלוהים, הנני מצית בך אש, ואכלה בך כל עץ לח וכל עץ יבש, לא תכבה להבת שלהבת, ונצרבו בה כל פנים מנגב צפונה. וראו כל בשר, כי אני אדוני בערתיה, לא תכבה. ואומר, אהה, אדוני אלוהים, המה אומרים לי, הלא ממשל משלים הוא. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, שים פניך אל ירושלים, והטף אל מקדשים, והנבא אל אדמת ישראל, ואמרת לאדמת ישראל, כה אמר אדוני, הנני אלייך, והוצאתי חרבי מתערה, והכרתתי ממך צדיק ורשע. יען אשר הכרתתי ממך צדיק ורשע, לכן תצא חרבי מתערה אל כל בשר מנגב צפון. וידעו כל בשר, כי אני אדוני הוצאתי חרבי מתערה, לא תשוב עוד. ואתה בן אדם, האנח, בשברון מותניים ובמרירות תאנח לעיניהם. והיה כי יאמרו אליך, על מה אתה נאנח? ואמרת, אל שמועה חיוואה, ונמס כל לב, ורפו כל ידיים, וחיהתה כל רוח, וכל ברכיים תלכנה מים. הנה באה ונהיית נאום אדוני אלוהים. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, הנבא ואמרת, כה אמר אדוני, אמור, חרב חרב הוא חדה וגם מרוטה, למען תבוח טבח הוא חדה, למען היה לה ברק מורתה או נסיס, שבט בני מואסת כל עץ, וייתן אותה למורתה לתפוס בכף, היא הוא חדה חרב, והיא מורתה לתת אותה ביד הורג. זעק והלל בן אדם, כי היא הייתה ועמי, היא בכל נשיאי ישראל, מגורי אל חרב היו את עמי, לכן ספוק אל ירך. כי בוחם, ומה אם גם שבט מואסת לא יהיה, נאום אדוני אלוהים. ואתה בן אדם, הנבא והכף אל כף, ותיקפל חרב שלישיתה, חרב חללים, היא חרב חלל הגדול החודרת להם, למען למוג לב, והרבה המכשולים על כל שעריהם, נתתי אבחת חרב, אך עשויה לברק, מעוטה לטבח. התאחדי, המיני, הסימי, הסמילי, אנה פנייך מועדות, וגם אני אכה כפי אל כפי, והניחותי חמתי, אני אדוני דיברתי. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, ואתה בן אדם, שים לך שיניים דרכים לבוא חרב מלך בבל. מארץ אחד יצאו שניהם, ויד ברא, בראש דרך עיר ברא. דרך תשים לבוא חרב את רבת בני עמון ואת יהודה וירושלים בצורה. כי עמד מלך בבל אל אם הדרך בראש שני הדרכים לקסם קסם. קלקל בחיצים, שאל בטרפים, ראה בכבד. בימינו היה הקסם ירושלים, לשום קרים, לפתוח פה ברצח,
להרים קול בתרועה, לשום כרים על שערים, לשפוך סוללה, לבנות דייק. והיה להם כקסם שווא בעיניהם, שבועי שבועות להם, והוא מזכיר עוון להתפס. לכן כה אמר אדוני אלוהים, יען הזכרכם עווניכם בהגלות פשעיכם, להיראות חטאותיכם בכל עלילותיכם, יען היזכרכם בכף תתפסו. ואתה חלל רשע נשיא ישראל, אשר בא יומו בעת עוון קץ. כה אמר אדוני אלוהים, הסיר המצנפת והרים העטרה, זאת לא זאת, השפלה, הגביה והגבוה השפיל. עבה, אסימנה, גם זאת לא היה, עד בו אשר לו המשפט ונתתיו. ואתה בן אדם הנבא ואמרת, כה אמר אדוני אלוהים אל בני עמון ואל חרפתם, ואמרת, חרב פתוחה לטבח מרותה, להכיל למען ברק. בחזות לך שב, בקסם לך כזב, לתת אותך אל צברי חללי רשעים, אשר בא יומם בעת אבון קץ. השב אל תערה, במקום אשר נברית בארץ מכורותייך, אשפוט אותך. ושפכתי עלייך זעמי, באש עברתי אפיח עלייך, ונתתיך ביד אנשים בוערים חרשי משחית. לאש תהיה לאוכלה, דמך יהיה בתוך הארץ, לא תזכרי, כי אני אדוני דיברתי.